יאללה ישראל! שתי קבוצות בונה אחת זה בסדר, בבת אחת זה לא בסדר. זה ההבדל. אני רוצה גם שלוש קבוצות בונה אחת. רק עד שלוש קבוצות בונה אחת. הקלטנו אותך, אתה יודע. אני בעד. מה, אתה יודע, אני מטרה, אני מישראל, לא הבנתי. טוב מאוד, טוב מאוד. לא, זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני שזה לא הגיוני. שום בקבוצה אחרת בגרמניה יכול לשחק פה. זה לא הגיוני. הוא לא זז. עומק. יאללה בלי! גו פאבי גו! יאס!